אמנם זה שתי אחים, אמנם יצאו אחד אחרי השני, אמנם יצאו מזרע יצחק קודש קודשים, אמנם זה שתי אחים, אבל זה שתי אנשים שונים. עד כדי כך שאומר יעקב אבינו, הצילני נא מיד אחי, מיד עשיו. בורא עולם, הבקשה שלי אליך, התפילה שלי, זה תציל אותי להיות כמו אח שלי. תציל אותי להיות דומה לאחי. תציל אותי מלהיות דומה לאחד כמוהו. תציל אותי מזה. אחרי השיעור הזה, אני לא מבקש מכם הרבה. אני אף פעם לא מבקש כלום. שום דבר. אני מבקש דבר אחד. שנישא תפילה להשם. שיציל אותנו מלהיות עשיו. כי אנחנו לא שמים לב. כולנו פה איפשהו עשיו. איפשהו כולנו פה עשיוים. במקום להיות יעקב. אני קיבלתי הודעה לארגון. אני רוצה לקרוא לכם את ההודעה. זה קומם אותי. בתור יהודי שבא מרחוק, זה מקומם אותי לשמוע דברים כאלה, כי עברתי אותם על בשרי. עברתי אותם וזה מה שהרחיק אותי. עברתי אותם וזה מה שדחה אותי. אני עברתי את זה וזה מה שהגעיל אותי בלהיות יעקב. ההודעה היא כזו. אני סובל מבעיה חמורה שכנראה ואין לה פתרון. אני בדיכאון, אני בחרדות, אני במפלה. אני ניסיתי לשים קץ לחיים שלי. אני מבקש שתקווה וישועה. אני ביקשתי אותה כבר רבות ולא מצאתי אותה, עד שחברה הכירה לי רב אחד מנתיבות, לקחה אותי אליו. באתי, חיכיתי 4 שעות, נכנסתי, ואחרי שנכנסתי הוא ראה עליי את כל מה שהוא ראה עליי, כאילו שהוא רואה בנסתרות. הרב, אני ילדה מאוד מוכשרת, אני כותבת הרבה לקדוש ברוך הוא בחרוזים, מילים יפים, אבל את המילים האלה אני רוצה תשובה להם, כי כבר לא נשאר לי טעם בחיים. לאחר שהוא דיבר איתי בדיוק 2 דקות, הוא ביקש ממני 800 שקל לשים במזומן בתוך הקופה שהייתה לו באחד הצלחות. שמתי את כספי האחרון שלא היה לי, יצאתי משם, האמנתי שהנה הפתרון שלי לעולם. ולפני כמה ימים, בתוך ימי החנוכה שהשם עושה בהם ניסים, אני מוצא את עצמי שוב עם חרדות ומחשבות על התאבדויות, על דיכאונות מכל הסריטות שעברתי בחיים, ושוב נסעתי אליו. ומה הוא אמר לי, החוצפן הזה? הוא אמר לי שמה ששמתי פעם שעברה זה לא היה מספיק. לא באתי על תיקוני. הסכום שאני צריכה לשים כדי לתקן את האבונות שלי הוא פי כמה ממה ששמתי פעם קודמת אצלו. מה זה? מה? מה היא אמרה? זה ישו עם אח שימו. בעצם ישו היה טוב ממנו. הלאה. ובשיא חוצפתו, מה הוא אומר לי? הוא אומר לי שאני צריכה לשים פי כמה מה ששמתי פעם קודמת בשביל לבוא על תיקוני. ואני יושב את הרב ומצטט לך מילה במילה מה שאמרתי לו. אמרתי לו, כבוד הרב, אין לי מאיפה לתת לך. אני באתי כדי לקבל עזרה, ומה שאני מבינה שאתה רוצה עזרה ממני. תראו מה ענה לה הכלב, תשמעו מה ענה לה החצוף. הוא אמר לה, כמוך יש לי מיליונים, כמוני יש אחד. הוא אמר לה, תשימי או לא תשימי, זה כבר בעיה שלך עם הקדוש ברוך הוא. את גזלת ממני את הזמן שאני יושבת פה, רק שתדעי. תראה מה היא שאלת אותי, מסכנה. והיא אומרת, אני לא יחידה. יש אלפים ומאות אלפים כמוני בדור הרב. שאלתי הרב, האם מה שהוא עשה זה כללה? הוא קילל אותי? האם אני מקוללת שלא הוספתי ולא שמתי כי לא היה לי?
אני רוצה להגיד לכם שהיא מקוללת בדבר אחד, בזה שהיא הלכה אליו, בזה שהיא שמה שקל אצלו במקום לשים שקל אצל הילדים שלה. היא גברת חד הורית, יש לה ילד שתיים, אני לא יודע בדיוק, אבל הכללה שלה זה שהיא שמה כסף אצל רבנים ולא שמה כסף למאכל של הילדים. הכללה שלה שהיא שמה ביטחון בבשר ודם עם זקן, בזמן שהוא כביכול עובד את בורא עולם. הכללה שלה שהיא הסירה ביטחון מהשם יתברך והעבירה אותו לאלה שהם שחקים אותה, חסידים ובעלי תשובה. אומר רבנו בחיה בן פקודה בחובת הלבבות, אומר רבנו בחיה, שמתי האדם מתרחק מבורו? מתי האדם מקבל את מכתו? מתי אדם הוא מתקלל ומתקלקל? ברגע שבוטח באחר ולא באל אחד. אומר רבנו בחיה בן פקודה, זה כבר הפך להיות עשיו, זה לא יעקב. אתה כבר מאמין באלוהים אחרים. בן אדם בא לרב, אומר לי, אני זהו, הרב בירך אותי, רבנו, הרב בירך אותי, הוא שם עליי את היד. באמא שלך? מה זה, רבנו? הוא גם, אני הרגשתי רעידות כי אתה טמבל. לא, אומר רבנו, אתה לא יודע איך התרגשת, כי אתה טום-טום. כל מי שעבר אצלם התרסק בצוהר, כולם פשטו רגל. כי הם האמינו באלה שאומרים לך, ברכים אותך, ולא את ברכת השם. אנחנו משוגעים? ממתי אנחנו מאמינים בברכת רבנים ולא בברכת אלוקים? מה נהיה לנו? מה אנחנו, השתגענו? מה אנחנו, איבדנו צלם אלוקים? איפה האמונה שלנו? אתה הולך נותן שקלים שעשו לך פדיונות? מה, אתה משוגע? אתה הולך נותן כספים, תורם אותם לכל מיני רבנים, לכל מיני מתקשרים, לכל מיני חרטות, אתה משוגע? אתה מסיר את הביטחון שלך מהשם? יש אנשים רעבים אליהם מה לאכול. ואנחנו הולכים מאכילים את האנשים האלה, מאמינים בברכה שלהם, מאמינים ביד שלהם, מאמינים באיזה קמאה שלהם. מי יודע לכתוב קמאות היום? תראה לי אחד היום שיודע לראות דברים קדימה, אני רוצה לראות. כולל מי שאמרתי עליו עוד כל השמות התמיים האלה בנתיבות. תראה לי אחד. אם הוא באמת רואה קדימה והוא כזה קדוש, מה הבעיה? הרי הוא רואה קדימה, אחורה, מה יהיה, איפה כואב לך, באיזה צד? הוא רואה לך לתוך הגוף, נכון? למה שלא יראה את הגוף שלו למכונת לוטו עם שש בנוסף? יפתור את כל בעיות הכספים. הוא הרי קדוש, לא? הוא הכל יודע, לא? שיבוא איתי לבית חולים, באיכילוב, מחלקת ילדים על שם דנה, קומה חמישית, יוצא מהמלית, פונה שמאלה, כל המסדרון, ילדים בני שנתיים שנה זרוקים, חוברים, כולם עם חוטים. תעלה אותו, את הקדוש הזה, שיגיד להם איפה הבעיה, איך מרפאים אותה, מה התרופה, הרי הוא יודע הכל, לא? למה כל יום ילדים נפטרים? כי אנחנו מאמינים בתמיים ולא באלוהים. אנחנו מאמינים בבני אדם, ולא במי שאמר והיה עולם. אני רוצה שנאמין כולנו ביעקב. כי איך אומרת הגמרא? סוטה ממתת עמוד בית, וסנדרין צדיק וו עמוד בית. לסוף הדורות יבואו הרבה צרות. אין אדם שלא תהיה לו צרה. אין אדם שלא תהיה לו בעיה. ועל מי נשאל? על אבינו שבשמיים. אם לא עליו, לא יהיה על מי נשאל. אני מודה לכם שהייתם, שנשארתם, ששמעתם אותי. כאלה שהיה להם קשה וחזרו, אני מעריך את זה. וגם אם יש להם מה להגיד, אני מוכן לשמוע בצד כל מילה שיגידו לי באהבה גדולה. אין אחד פה שאני לא אוהב אותו. אין אחד פה שאני לא מוכן לשמוע, ואפילו בכבוד לדון איתו על כל אחד ואחד, ולהראות לו דברים שאולי גם תזדעזע נפשו כמו נפשי. כדי שבעזרת השם לא ניתקל בעוד אנשים פצועים, מרבנים ונגאלים מתורת האלוקים. כי הסירו ביטחונם בקדוש ברוך הוא. אחרי השיעור הזה נאמין רק במלכות השם. וכמו שהבוקר כתוב בסידור לפני שאומרים מודה אני, מה כתוב בסידור? הרי אני מגלה דעתי שמעתה ועד עולם, בכל פעם שאזכיר שם, תהיה כוונתי מה שהוא? הוא אדון הכל. אחד, יחיד ומיוחד. הוא היה, הוא היה.
להאמין רק בזה. בשביל זה באתי. ומכאן עם זה אני הולך.